יש משהו בהפטרה, יש משהו בתפילה שמאוד משמעותי לחיים שלנו עכשיו. אנחנו אומרים בתפילה, ומהר לגאלנו גאולה שלמה למען שמך, כי אל גואל חזק אתה. מה פירוש? אנחנו רואים לפעמים שהקדוש ברוך הוא התחיל תהליך, חצי מעם ישראל כבר בארץ. אנחנו לא בטוחים מה יהיה מההמשך, מה יהיה בעתיד. חצי מהערבים כבר ברחו מהארץ. מה יהיה בעתיד? מה זה מה יהיה בעתיד? קראנו בהפטרה הקודמת, צאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה, המוציא במספר צבאם לכולם בשם יקרא, מרוב עונים ואמיץ כוח, איש לא נהדר. אלוקים מנהל את הקוסמוס. יש בקוסמוס מיליארדים של גלקסיות. כל גלקסיות יש נוסחאות מדהימות על המהירות, על המשקל, על התנועה, על הכוחות, על האנרגיה, על העוצמות. לא נתפס. עוצמת החוכמה לא נתפסת, ועוצמת הכוח לא נתפסת. איזה כוח עצום להניע את כל הכוכבים, השמשות, הגלקסיות האלה, לא נתפס. אבל זה קיים, זה עובדה. אתה יכול לראות, צאו מרום עיניכם, ראו, אתם רואים, אלוקים הוא מרוב עונים ואמיץ כוח. אומר הקדוש ברוך הוא, את הכוחות האלה, זה אני אותו אלוקים אני אותו אלוקים שעושה לכם את הגאולה. אז אל תגידו השם, עזבני השם והשם שכחני. אומרת הגמרא, אני שוכח אתכם? בראתי את כל היקום הזה, אני שוכח אתכם? איש לא נהדר, מתוך כל האין סוף הזה. מרוב עונים ואמץ כוח. אחרי אנחנו אומרים, ומהר לגואלנו גאולה שלמה, כי אל גואל חזק אתה. לא חזק של שרירים שלנו, ולא חזק של מרים אשכולות. גם לא חזק של טרקטור גדול, של אטום או של מימן. הרבה הרבה יותר. שאו מרום עיניכם, תבינו על מה מדובר, תבינו על איזה מספרים מדובר, על איזה חוכמה מדובר, על איזה עוצמה מדובר, תבינו באיזה עוצמה מתנהלת הגאולה. היא לא עוצרת. אלוקים לא עזב ולא שוכח, כי לא יטוש השם את עמו ונחלתו לא יעזוב. את האמירות האלה אנחנו מזכירים לעצמנו, בכל שבת הנחמתה. כי לפעמים אחרי גלות כל כך ארוכה, אדם עלול לחשוב שאלוקים שכח אותו. אלוקים לא שוכח. אין על כפיים חכותיך, חומותייך נגדי תמיד. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא שוכח, תשכח אישה עולה, מרחם בן בטנה, גם אלה תשכחנה, ואנוכי לא אשכחך. אלה לא משלים על סיפורים של פעם, זה על היום, היום. היום השם אומר, אני אוהב אתכם, אתם חקוקים לנגדי. אני אוהב אתכם, אני מוליך אתכם בכל העוצמה קדימה. איש לא נהדר. איזה מנחם. Момент мудрости с Колель Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.